תגיד, מה אתה בעצם רוצה? אני רוצה לגדל את הילדים שלי במדינה חופשית, דמוקרטית, עם זכויות לכולם. זה הכל. מצוין. זה יקרה רק איתו. איתו? כן. ומה אתה רוצה בעצם? אני רוצה מדינה עם זהות, עם ערכים. מדינה שבה יש משמעות לכל שלי? מצוין. רק איתו. איתו? כן. זה יקרה רק יחד. אנחנו נמצאים שבוע לפני ראש השנה, ובשבת שמברכת את ראש השנה, ובעצם את כל השנה הקרובה, ובשבת הזו אנחנו מקבלים ברכה מאלוקים. שנזכה לשנה טובה, שנזכה בדין. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, אומרת הפרשה. מתי זה קורה? מתי כולנו עומדים לפניו למשפט? בראש השנה, ומבטיחים לנו שנעמוד שם ניצבים, זוכים בדין לשנה טובה ומתוקה. אבל יש תנאי קטן. כולכם, תבואו כולם יחד, אומר לנו אלוקים. אני רוצה לתת לכם שנה טובה, אבל לא כשאתם ככה, במריבות ביניכם כל הזמן. תבואו כולכם מאוחדים. לפני השם אלוקיכם, לפניי אתם כולם שווים, כולכם אחד, מחוטב עציך עד שאול במך. אני רוצה לתת לכם שנה טובה ומתוקה, אבל אני רוצה אתכם יחד, רק יחד, הברכה שלי תשרה עליכם. עם השונה, עם חילוקי הדעות, אבל עדיין יחד. כולכם בניי, ויחד תזכו לכתיבה וחתימה טובה לשנה טובה ומתוקה. עוד לא הבנו שלום, פריבילגיה להיפרד. שבת שלום ושנה טובה ומתוקה. לכולנו.